תודה רבה, איתי, על ההרצאה. ושלום לכולם. עכשיו, הנושא זה יהיה הבחנה מבדלת של ADHD בגיל הרך. והנקודה הראשונה שאני רוצה להתעכב עליה זה שבמיוחד בתחום של ADHD בגיל הרך, שיש לנו בעצם תחום שהוא יחסית חדש עם הרבה מאוד סימני שאלה, הנקודה הראשונה שצריך להתעכב בה זה לאו דווקא ההבחנה המבדלת כמו שההבחנה. זאת אומרת, איך אנחנו נעשה את ההבחנה. ולגבי המערכת שלנו, הסיסטם שאנחנו מתבססים עליו, זה בעצם ה-DSM, שלמרות כל מיני טענות, כן, שהיו בעבר, שהוא לא מספיק רגיש אולי מבחינה התפתחותית, אז המחקרים כן הוכיחו שהקריטריונים לפי ה-DSM הם מתאימים לאבחון של ADHD גם בגילאים הצעירים. עדיין הוויכוח נמצא בגילאים של פחות מ-4, אבל החל משעה 4 וצפונה, הקריטריונים הם תקפים גם לאבחון של ADHD בילדים קטנים, ואחת העובדות לכך היא שהקלסיפיקציה המיוחדת שקיימת לגיל הרך, מה שנקרא DC0-3, היא לא מתעסקת בכלל עם התחום הזה, כי היא לא רואה את עצמה צריכה להשלים את האינפורמציה במובן הזה. עכשיו, אני רוצה להסב את תשומת לבכם לכמה נקודות שיש בהגדרות האלה של ה-DSM, ואני אתעכב בהמשך על כל אחת מהנקודות האלה. בואו נתחיל בזה שב-DSM ה-ADHD שינה בית. זאת אומרת שהקונספט, כן, שהוביל לכך ש-ADHD יהיה בקבוצה של disruptive disorders, בקבוצה שיותר הייתה משוייכת להפרעות בתחום של ההתנהגות, עובר לקבוצה גדולה שנקראת neurodevelopmental disorders, וזה בא לענות לשאלה שאני הרבה פעמים נשאלת, שזה השאלה של מה לפסיכיאטרים ולתחום של למשל של הגיל הרך, כן, שהוא גיל שהוא כל כך קשור להתפתחות. ומה שקורה זה ש כל פסיכופתולוגיה שתתפתח בגיל הזה, היא תהיה קשורה לסובסטרט הנוירו-התפתחותי. כי אנחנו נראה עוד מעט בהמשך שהילד שצריך לבנות את הדימוי העצמי, את הדימוי של האחר, את המערכת של הקשרים עם האחרים, אז יש לו את הכלים הבסיסיים שהם תלויים התפתחותו הנוירולוגית. במידה ויהיה איזשהו פגם או פגמים, כן, בחומרי הבסיס שיש לו להיוונות, כן, לתוך העולם המבוגר, אז כך תיווצר הפסיכופתולוגיה. לכן התחום של הפסיכיאטריה של הגיל הרך הוא מאוד מאוד רלוונטי ומאוד קשור לכל התחום הנוירו-התפתחותי. אז בואו תסתכלו על מה שמסומן כאן בבולד, וקודם כל תראו שבקריטריונים זה הסעיף הראשון, ולגבי גם נראה את זה גם לגבי ה-inattention וגם לגבי ה-hyperactivity impulsivity. קודם כל שהממצאים צריכים להיות לא מותאמים מבחינת הרמה ההתפתחותית של הילד. זה אומר שיש לנו ציפיות מסוימות, למרות שזו אחד הבעיות שלנו, אבל יש ציפיות מסוימות לגבי כל גיל על התפקוד של הילד, ושהסימפטומים האלה משפיעים באופן שלילי על הפעילויות של הילד, כן? ולצורך זה לא כל כך חשוב איזה פעילויות זה הפעילויות שמתאימות לאותם גילאים. אז אנחנו נראה בדיוק את אותו הדבר בתחום, כמו שאמרתי, של ההיפר-אקטיביטי אימפולסיביטי, והסעיף הזה שאומר, הנוט שאומר שהסימפטומים הם לא אמורים להיות רק
איזשהו ביטוי של אופוזיציונליות או של הפרעה מבחינת ההתנהגות, ולא אמורים להיות, מכיוון שהילד לא הבין את מה שאנחנו רוצים ממנו. זה אחד הדברים שעושה את התחום של הגיל הרך תחום מאוד מאוד קליני, ושדורש הרבה מאוד מיומנות וניסיון. עכשיו, יש גם את הקריטריונים שהרבה פעמים לא שמים לב, אבל הם מאוד מאוד חשובים, של גיל תחילת הסימפטומים, אני אחזור על זה, ושהסימפטומים אמורים להיות ביותר מסטינג אחד, שניים או יותר, ושאמורה להיות פגיעה מבחינה תפקודית, ויש דברים שאנחנו צריכים להוציא מההבחנה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על הפסיכופתולוגיה בגיל טרום בית הספר, יש לנו איזושהי נקודה עיקרית, שהפסיכופתולוגיה היא פחות ספציפית. זה אחד הדברים שאומר התיאוריה, ההיפותזה, שנקראת היפותזה של דיפרנציאציה, שההתפתחות מתחילה במצב שהוא יותר גלובלי, פחות ספציפי, ומתפתחת למצבים שהם יותר ספציפיים. כך שאנחנו יכולים לראות את הילד עם איזושהי הפרעה שנראית יותר כללית, ולכן הרבה פעמים מדברים בגילאים האלה צעירים על הפרעה וויסות, שהיא הפרעה כוללנית וויסות, למשל כוללת הויסות גם של הקשב, גם של הויסות של רגשות, גם של ויסות התנהגות ותחושות. ורק עם הזמן זה הופך להיות יותר ויותר ספציפי. אני חושבת שהאתגר בתחום הזה זה באמת לנסות לעשות את ההגדרה היותר ספציפית בגיל ש בעצם הדברים הם מאוד גלובליים. עכשיו, מה בא לענות לנו על השאלה, האם מדובר בעצם באיזשהו מצב שהוא נורמלי, או באיזושהי התפתחות שהיא פסיכופתולוגית? וברגע שהסימפטומים גורמים לפגיעה תפקודית, כן, אז אנחנו נמצאים כבר בתחום של הפסיכופתולוגיה. אז זה אחד הדברים שהם נדרשים לעשות את ההבחנה. זאת אומרת, אז הילדים שהם, שיש להם למשל הרבה פעילות, כן, אבל זה עדיין לא פוגע מבחינה תפקודית, אז הם הרבה פעמים לא ייכנסו לקטגוריה של פריסקול ADHD. ובתחום הזה אחד הקשיים הבולטים זה שזה הרבה יותר קל להבחן את המרכיב של ההיפראקטיביות והאימפולסיביות. אני הרבה פעמים אומרת שבשביל זה גם הרבה פעמים לא צריך להיות פסיכיאטר ולא צריך להיות רופא, וגם השכנים שלנו יודעים להגיד על ילדים מסוימים שהם ילדים מאוד היפרים, ושקורה משהו ואומרים להורים גם תקחי את הילד לאבחון כי פה קורה משהו. הבעיה העיקרית גם בפריסקול ADHD זה להעריך את המרכיב של ה-inattention, שדרך אגב הוא היותר חשוב מבחינה פרוגנוסטית, כי אם יש משהו שהולך לקבוע את העתיד של הילד מבחינת ההישגים שלו בהמשך, זה המרכיב של ה-inattention. שזה מה שגם יש בשקף הזה, שבמיוחד ה-hyper-attention זה ש הולך לקבוע את הדברים, ולכן היות ואנחנו נמצאים בתחום שהחלק של מניעה הוא כל כך חשוב, אז אנחנו צריכים לעשות את כל המאמצים דווקא לאתר את המרכיב של ה-inattention. עכשיו ה-ADHD, למה זה גם כל כך קשה להבדיל אותו מתחומים אחרים? כי הוא בא של עצמו גם עם דברים נוספים, במיוחד בשטח של ההתפתחות. אז יש בעיה קודם כל בשדה של השפה, החפיפה, הקומורבידיטי עם בעיות בתחום השפה היא מאוד גדולה, כמו שאתם רואים כאן, איחורים בתחום השפה, שיבושים, העניין הזה של יש איזשהו קושי בארגון המסר המילולי, ואיזשהו קושי להתנהל על פי מסרים שמועברים מבחינה מילולית. גם החלק המוטורי, זה, אני עדיין מדברת על דברים שנחשבים
בתוך באסוציאציה גבוהה עם ה-ADHD, בעיות במיוחד בקואורדינציה מבחינה מוטורית, מה שאנחנו יודעים גם מההיסטוריה של ההפרעה, מה שנקרא הסימפטומים הנוירולוגיים הרכים. העניין של האמושן, שאנחנו נשמע גם על זה הרבה, שזה החלק הקצת יותר חדש, זה בפרונט של המחקר של ה-ADHD, כל החלק הזה של הדיסרגולציה מבחינת הרגשות, וכל התחום הזה של סף התסכול שהוא נמוך. ומה שקורה מבחינת התפקוד של הילדים בגן זה שהם כבר יכולים להיות ילדים שגורמים לאיזשהם הפרעות במהלך בגן, ויש את הקושי להיות מותאמים לסביבות, ולכן הם מושעים, או שאתם בטח שמעתם את הילדים שבאים אלינו מכיוון שנפלטו מהמסגרת שלהם. והחלק הכי הכי חשוב זה החלק של הפרפורמנס. זאת אומרת, הילדים האלה לא מחזיקים מעמד כשצריך להתאמץ, ואחד המאפיינים הבולטים זה הווריאביליות שיש להם בביצוע. הם מתקשים מאוד לתפקד כשאין איזשהו חיזוק שהוא מאוד צמוד, ולכן הם ילדים שדורשים הרבה תשומת לב, וגם זה הסיבה שהרבה פעמים נעזרים מליווי ותיווך צמוד. אני אמשיך זה. ברור חלק של הנטייה לעשות את הדברים המסוכנים. עכשיו, איך נעשה הבחנה מבדלת? אז קודם כל, מאוד צריך להתחיל בלחשוב שיכול להיות שמי שנמצא בפנינו הוא ילד שבעצם הוא ילד נורמלי, רק שהנורמה היא מאוד קשה לקביעה, ובעצם יש איזשהו רצף, כן, בחומרה של ה-ADHD, שאני חושבת שהעניין הוא שכשיש לנו ילדים עם ADHD שהוא moderate או severe, אז אנחנו פחות בבעיה. הבעיה העיקרית זה להבחן את הילדים שהם באזור האפור, כן, שמאוד קשה לקבוע בשבילהם האם זה עדיין משהו שבטווח הנורמה או שכבר לא. ההבחנה מבדלת היא אמורה להיות עם עוד הפרעות שהן בתחום הנוירוקוגניטיבי, תכף אני אחזור לזה. ואחד הדברים המאוד ייחודיים לתחום זה שההפרעה יכולה להיות קשורה להורות. יש ילדים שהבעיה של מה שאני חושבת לגביהם זה שהם לאו דווקא צריכים אבחון בטיפול, כמו שיש איזשהו חלק חינוכי שלא מתבצע כמו שצריך, או יש איזשהו משהו שלא נבנה נכון במערכת היחסים בינו לבין ההורים. כמו כן, גם יש ילדים שנמצאים בסביבה של גן ילדים שהיא לא מותאמת להם, או שיש איזושהי גננת שיש לה איזשהו קושי. אנחנו מכירים גם את זה, את אותם ילדים שאנחנו נשנה את הסביבה, ואז ההתנהגות שלהם והתפקוד שלהם הולך להיות מאוד שונה, ולכן זה מאוד חשוב שאנחנו נסתכל על זה שהילד מתפקד בחסר, לא רק בבית, לא רק בגן, ושאנחנו בעצמנו נעשה את הערכה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים, במיוחד בגילאים הצעירים, להסתמך רק על הדיווחים, ואנחנו צריכים לקחת על עצמנו לעשות את הבדיקה של הילד בחדר שלנו. ברור שזה לא הדבר היחיד, אבל גם בתחום המחקר של הפריסקולרס, אחד הדברים שיש לי מאוד ביקורת עליהם זה שהרבה פעמים ההתבססות של ההבחנה היא רק על פי דיווחים. הבחנה מבדלת שהיא מאוד חשובה זה עם התחום ההתנהגותי של האופוזישנל, כן, שמה שקורה זה שהילדים הם בעיקר, זה הם לא שעושים דווקא ואנטי, אלא שהם נמנעים מלעשות דברים שקשה להם לעשות, ולכן אחד הדברים החשובים
זה שאנחנו צריכים לגייס את הילד לבדיקה כשאנחנו בודקים אותו, ולהיות בטוחים שרואים אותו במיטבו, ושהוא מבין את מה שאנחנו עושים איתם, וכמובן שיש הבחנות שהן הבחנות שבאות לפני זה. אני רוצה להגיד שהתחום של ה-communication disorder, ובמיוחד החלק, אתם אולי יודעים, אבל היו עד ה-DSM האחרון, אז היה איזשהו ניגוד בין לאבחן PDD, כמו שאז זה נקרא, לבין ADHD, וברור היום שיש הרבה מאוד ילדים שדווקא כשאנחנו מאבחנים את ה-ADHD שיש בגיל הצעיר, אז היכולת התקשורתית שלהם מאוד משתפרת. יש ילדים שהם יכולים להיות מאוד נוקשים בחשיבה, שזה צריך להבדיל מילדים אובססיביים. הילדים המאוד לא מאורגנים, כן, הילדים שיש להם הפרעות בהתקשרות, בהפרעות בפוסט-טראומטית, שהם ילדים מאוד לא מאורגנים, הם גם הרבה פעמים מאוד, מאוד מבלבלים עם התחום הזה, ילדים שלא ישנים טוב, וילדים שיש להם קושי ברגולציה החושית. אני רק בקצרה אראה לכם מחקר אפידמיולוגי שעשינו במסגרת בית החולים, אנחנו אספנו 111 פריסקולרס, שהיו כל האוכלוסייה שלנו בשנים 2010 ו-11, ומה שעשינו זה אנחנו חילקנו אותם לשתי קבוצות, אלה שאנחנו יעדנו אותם לטיפול אמבולטורי ואלה שיעדנו אותם לטיפול יום, ומה שראינו זה שבעצם מה שמבדיל מבחינה אפידמיולוגית, מה שמבדיל בין שתי הקבוצות זה מספר הקומורבידיטיס, זאת אומרת ככל שהיו יותר הפרעות אז המצב הסופי של הילדים היה יותר קשה והצריך את ההתערבות היותר אינטנסיבית. פה אתם יכולים לראות באמבולטורים, אז הירוק זה אלה שלא היה להם קומורבידיטי, ובהשוואה לאלה שהם היו בטיפול יום. ופה מה שהיה מעניין זה שכשהסתכלנו על סוגי הקומורבידיטיס, ראינו שביניהם, והופתענו, מה שהכי חשוב היה העניין של ההפרעות ההתפתחותיות דווקא. זאת אומרת, ככל שהיה לידינג יותר כבד של הפרעות התפתחותיות, כך ההפרעה הייתה יותר קשה. אתם יכולים לראות פה האחוזים של comorbidity, ADHD, ODD היו די דומים בין שתי הקבוצות. פה היו לגמרי שונים, אפילו אתם רואים הפוכים, ופה גם ב-internalizing disorders לא מצאנו הבדלים סיגניפיקטיביים בין שתי הקבוצות. ואני אסיים במסרים שאני רוצה להעביר. מה עושים בתחום של הילדים הצעירים? קודם כל, צריך ליצור תנאים לבדיקה שיאפשרו לילד את המקסימום של שיתוף הפעולה, לשים לב הפערים שיש ביכולת של הילד לשתף פעולה. איך הוא ישתף פעולה בדברים מסוימים והוא לא ישתף פעולה במשימות אחרות שהוא יתבקש לעשות. צריך להתאים את רמת הבדיקה לרמת ההתפתחות של הילד, זה משהו שצריך לעשות מההתחלה, כולל הקוגניציה, התקשורת והשפה. אנחנו צריכים לבדוק גם את כל צירי ההתפתחות ולבדוק גם את כל הקריטריונים של ה-ADHD, שלפעמים אנחנו לא עושים את זה, יש לנו אפילו דוגמאות שיכולות להתאים לכל אחד ואחד מהסעיפים. צריך להעריך את הכישורים של ההורים והאינטראקציה של ההורים עם הילד ולראות באמת האם אנחנו יכולים לבודד את הקושי בהורות, להעריך פערים בין הדיווח של ההורים, הדיווח של הגננת והבדיקה הפסיכיאטרית. אני אישית חושבת שהמשקל של הבדיקה הפסיכיאטרית הוא מאוד מאוד, צריך להיות מאוד משמעותי בהערכה הכללית. צריך להעריך את חומרת המצב, כי בזה תלוי התוכנית שאנחנו נעשה התערבות. התחלואה הנלווית היא שכיחה ביותר ב-ADHD, ובמיוחד במקרים היותר קשים, כמו שראיתם בתוצאות של המחקר שלנו. אז תודה.